מתכבד להיכנס לפרדס, להגיע לכאן, לאסוף מודיעין, בזרוק רימון. עד שאנחנו נגיב, הוא כבר ישן בבית שלו בשכם. ואולו לכן נודני אתעו שג'ר אלמון, לנו למונתק בשקלו חטר על העם, לבן 66 וזיר אלעם טבען לבסקני בלק. شوي الواحد يكون جار وزير أمنهم ها؟ فيش عندي رزق تاني غير البيارة. طبعت أوكي. زمت؟ ما سينو لا؟ أقريب ما يتكون عايزين بباردس. لما؟ كي بوخدين شو زي مخبل استنان ما باردس لتوك شتاخ إسرائيل. ده جيولي بو. صباح نفوت لما جينا. يولخ بعيوت. إخ كوبي لك. سلمة. أنا إيتمار. אבל קוראים מזריזי, כאילו... טוב, לא משנה. את חייבת ללכת. בשלח אלי, עושה ששרתי. מצאי לימון, שר ביטחון, קומבינציה קטלנית. העצים צריכים להכר. אין דרך.